סרטון חדש במסע של גבאי, ובסרטון שלנו מגיע הזמן להיפטר מאוחר ישראל, מסעוני ישראל, חכימי, הגיע הזמן לשלוח אותו באמת לקוויקסל, לא, אני מקור אותו, נשים אותו בטרנספר ליסט, ורגע לפני שנביא את השחקן החדש והמטורף שלנו, שהוא יהיה מטורף בהמשך, בוא נבדוק קודם כל אם יש לי משהו באובג'קטיבס, רשוב פה 13, אבל זה לא באמת נכון, תמיד יש עם זה באגים, קיבלתי בו חוויה של 81 כפול 2, אז היה לי 800 XP ל-82 פלוס כפול 2, בוא נראה אם יש פה עוד משהו, הנה יש פה כמה דברים, 80 פלוס כפול 2, לא חבילות יותר מדי מעניינות, אבל לכו תדעו, יש פה הומו באמת מטורף, 80 פלוס כפול 2 נוספת, ומה יש לנו פה? דאבל אפ, 82 פלוס כפול 2, וכאן יש לנו דברים לא כל כך מעניינים, אבל ניקח אותם בכל מקרה, ונתחיל, 75 פלוס כפול 3, 84, let's go, טוב לנו, ונראה לי שזה הדבר האחרון, פרימיום גולד פלייר ספק. פרימיום גולד פלייר ספק, בוא נפתח בינתיים, בתקווה להוציא איזה משהו טוב, יש לנו פה CB, זה קוליבלי נראה לי, כן. 84 זה W, וקיבלנו פה גם את זרגרי. יש לנו פה עוד כמה פרימיומים, עוד כמה חבילות כאלה, 80 פלוס כפול 2, בתקווה שיצא לנו פה צבעים, אסטי רונלדו? לא, לא שרונלדו, לא, בעצם רונלדו הוא בפרומו. מה הסיכוי לפגוע פה באיזה משהו גדול, איזה חולית. תן לי חולית. לא מאמין לך, לא מאמין לך, אני מת. טוב, זה השחקן שרציתי לקנות. שייכתי אותו לקלאב, תכף אני אראה לכם מה אני הולך לעשות איתו. יודעים מה, בוא נראה לכם עכשיו, קודם כל אני אראה לכם שיש לי 480 אלף קוינס בצד. מכרתי את כל מה שקיבלתי פעם קודמת, בוא אני אראה לכם. יש לנו פה אותו, את פופ, את כל אלה, שכל אחד 30, 40, 20. יצאנו בסוף מצב שאם ה-150 אלף שעשינו ב-19-1, הקים מפה עוד מעט עם אחר, אם ה-125 אלף הגענו ל-480 אחרי כל הבחירות, שזה מטורף. וכרגע אין לי כל כך את מי לקנות, אבל יש לי באמת משהו לעשות עם קצת כסף, וזה ללכת לפה ופשוט לשים להם פה את קייל ווקר. אז ווקר כרגע הוא על 84, הוא הולך להשתדרג עד למצב שהוא יהיה 87, הוא יקבל פלייסטייל מיוחד ועוד כל מיני דברים. בוא נשדרג אותו ב-75 אלף קוינס. נפטרנו קצת מכסף, ווקר 84 ירוק. בוא נראה מה אני צריך לעשות איתו בשביל לשדרג אותו ל-85, לנצח 2 או בסקואט באטלס או ברייבלס או בצ'מפיונס. זה סבבה, זה קליל. ולעשות איתו 3 אסיסטים. איך נעשה איתו 3 אסיסטים? טוב. נחשוב על זה. אז בואו נוסיף את ווקר לקבוצה. לפני שהבאתי אותו באמת בדקתי אם הוא יוריד כימיה למישהו, וכן, הוא מוריד לי כימיה לאמבפה, אבל כל השאר באמת לא פגועים, אז אני על 32 כימיה שזה מעולה. יכול להיות אם אני מחליף מאמן, אבל אז יפגע בדיונק, אז לא. אז אני משאיר את זה כרגע ככה, ובהמשך ווקר יש 87 והוא יהיה מטורף. ויש לי עדיין פה כמה חבילות שאולי נפגע פה באיזה משהו גדול, 80 פלוס כפול 2 נוספת. אני צריך וואו, חשבתי אותו עוד פעם. טוב, אז אין לי מושג מזה, אחי. ווטקינס. Like a candle. 80 פלוס, אחרי זה יש לי חבילות מעניינות, עכשיו בדקתי, לא זכרתי שיש לנו כל כך חבילות כאלה טובות. מי זאת? מי זאת? סן דיאגו, בואי לפה. מי זאת? ג'קובסון, אחי. עוד חבילה כזאת של 80 פלוס כפול 5, אחרי זה 81 פלוס 2, אחרי זה 83 כפול 10, כמה פעמים אסתי? לא! יצרה לי הנשימה, נשבע. קיבלתי את דודה של בנוס, אחי. אדם בלה. לא, לא, באמת דומה לו, באלוהים. בסרטון הקודם לא שיחקתי כל כך טוב, אני מקווה שבסרטון הזה באמת, עם הווקר הזה, יכול להיות שחכים בגלל שהוא שונא... מה זה, רודרי? Let's go, אחי, רודרי ומולר. יכול להיות בגלל שהיה לי דחקים ואני ישראלי והוא שונא ישראל, יכול להיות בגלל זה לא הייתי כל כך טוב. אבל בסרטון הזה, אנחנו הולכים לעשות רצף ניצחונות מטורף, נראה לי. סתם לא, אני לא יודע אם אני חד כל כך, אבל בסדר, בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה. אז אינפורם. עכשיו זה, הלוואי שזה טריידבל, לא, זה לא טריידבל, אבל אני צריך את השחקנים האלה. פרימפונג, וואי. בוא נראה, זה קלף פסיכי, 95 פייס. קומפר פרייס. זהו, 10? 11, אין סיכוי, אחי. הלוואי, מה לעשות איתו? והגענו ל-83, תראו, יש לי פה 6 חבילות, 86, 83 כפול 10. אז לכו תדעו, אולי נפגע פה בדברים גדולים. קימיך. לא. לא, אחי, לא. איזה באסה. החבילה הראשונה רעה מאוד, וירץ, אבל החבילה השנייה הולכת לשבור פה את כל המשחק, תראו. נו, פריחו בדאבל, בבקשה דאבל, 86 דאבל, יש דאבל, let's go, let's go, דאבל ראשון שלנו בסרטון הזה. האם יהיה לנו פה מישהו טוב מתחת? תן לי אמבפה. למרות שגול זה רק אמבפה, אחי, וזה אף פעם לא אמבפה, דליכט, בחיים לא ראיתי אותו ככה. ומתחת... פדרי גם. אבל אם יצא עכשיו דאבל, זה אומר שהמשחק מתחמם, ותכף הוא ייתן לי משהו גדול. אסתי. יואו, אחי, ורן. ורן, אין פה דאבל. איזה באסה איתכם. 88 רנארד. אם היה דאבל ב-88 זה היה מטורף. רודריגו, פעם הוא היה שווה מעלה, שתדעו. אנחנו בטוב, 88 אנחנו מתקרבים לאסתי הנכון. אסתי. מי? מה?
מי? אחי, ג'וטה, 85, שהם לא מתביישים. חשבתי שאנחנו בקצב טוב, וטריפייר. אולי מפה תבוא הישועה? למה לא ראינו היום פרומו אחד, אחי? אני לא מצליח להבין את זה. אין בלם לדעתי שהוא ווקאוט. מה אני רואה? אירנה, רואי, 87. 88. אבל למה מי... ותיאגו סילבה. לקקה. 83 פלוס כפול 10, חבילה אחרונה. אין צבעים, לצערי. סיבי. מה? סמולינג 84, אני בהלם. אומייגאד, זה טוב. אבל איזה חבילה רעה. אז אנחנו 5-1 בפוד צ'מפיונס, הפסדתי במשחק השני. לא יודע איך זה קרה, אבל זה קרה. בואו נשים לווקר פה. נשים לו כרגע אנקור, שיהיה לו גם את הפייס, גם את כל החרטה ברטה מסביב. זאת הקבוצה, ובואו נמשיך. אנחנו עושים השבוע 19, לא יודע איך. יאללה, תהיה לנו להתחיל טוב. קורטואה בשער. ונדייק, מי זה הרומרו הזה, אחי? רודריגו גריזמן מסוכן, בלינגהאם 87, קבוצה נחמדה מאוד. הוא זרק קצת, אבל נחמדה מאוד. תזיז שוער, לא צריך. כמו שבעתי את זה אדום, לא יודע איך זה נכנס. נראה לי הוא בבעיה רצי... יואו! איזה יופי. הוא מבטר. ידעתי, הייתה לי הרגשה שהוא יבטר אחרי הגול הזה. אני צריך עם ווקר עוד ניצחון אחד ושני בישולים. אני לא יודע איך אני עושה את השני בישולים האלה, או שלושה בישולים. אבל יש לו את סמית והוא סבי. הוא סבי הזה... ניצח אותי בפוטש הזה. מה לא יצא? זה כדור. טוב, ווקר. באמא שלך? מי זאת? אשכרה. תזכרו שהוא חגג. בו! לא. תן לי גול. תודה רבה, אחי. למה חגגת? נחגוג עכשיו? עכשיו, נחגוג עכשיו. כן, כן, כן. בו! אחי, למה חגגת? בוא נראה אותה עושה סווי. סווי! אין אופסייד נראה לי, אין אופסייד והוא איזה שוער והוא בבעיה רצינית, למה אני חוגג עליו בו חגיגות המאה. יאללה ביי. וואו, זיז לשם שוער גם. אני אומר לכם, הנאמר האדום הזה מטורף. אני צריך בישול איתו. בישול אחד עשינו. Let's go. Let's go. ואנחנו נחגוג כי הוא חגג והוא עושה פאוז. והוא יוצא. השאלה הקלטתי, שיחקתי פה בסקואט באטלס, ועשיתי את המשימה עם ווקר לבשל 3 פעמים, וווקר משתדרג מ-84 ל-85, מקבל פלוס 1 בפייס, פלוס 1 באוברול, 2 פאסינג, 3 ריאקשן, 1 דיפנדינג ו-2 דריבל. והשדרוג הבא שלו הוא באמת ישר ל-87, אין 86 הדרך, וצריך לעשות איתו, בוא נראה מה המשימות, לנצח שני משחקים או בצ'מפיונס או ברייבלס, ולבשל 4 פעמים. אז כנראה שעוד פעם אני אצטרך פה לעשות משחק בסקואט באטלס, אבל בסדר, בוא נמשיך בינתיים בצ'מפיונס, אנחנו על 7-1. בוא נראה מי הערב הבא, מזכיר לכם שאסור לי להפסיד אדרסון בשער, דסי, למה הוא 3 בהגנה, אחי? פושקש חלוץ. ולוורדה רגיל. כמה זמן לא ראיתי את ולוורדה. הנה ווקר, איזה פעולה ראשונה. תראו את ווקר, מישהו פה השתדרג לנו. אני חייב לבעוט איתו. בישול עם ווקר, let's go, יש. די, די, נו, אחי, מה אני עושה? זה מזל. חלום שלי עם עוד בישול איתו. יואו. אין אופסייד. אוי. כשאתה עברי אותו. מת. גאונה. והוא פורש. אנחנו אחרי ניצחון שמיני, הפסד אחד, ואנדק 89 הוא קיבל. אני קיבלתי את דמבלה, אבל לא השתמשתי בו. ג'ינולה. מעניין. למה לא הבאתי עדיין את ג'ינולה? מת שהוא הגיע לזה, איזה גול. ווונדק יש לו את הפלוס של הנגיחות. עוד בישול, יואו. כמעט בישול עם ווקר, איזה באסה. בראבו של גולאסו, אח שלי היקר. האמת שזה צופה שלי, והוא נתן לי לבשל עם ווקר, אחי. הוא פשוט נותן לי לעשות את המשימה הזאת, איזה גבר.
נראה לי שזה בישולים, כן? כאילו מסעתי לו עם אוקיי. זהו, זה השלישי. תקשיבו, תותח, אחי, איזה גבר. אלמוג, אני אוהב אותך, אח שלי. רק עכשיו שים רי... יש! אשכרה הצופה שלי עזר לי לסיים אותו, איזה סטלבט. בואו ניקח את זה. ומ-85 הוא עולה ל-80 ו... הוא נשאר 85, אני מת. הבנתי, אוי. איזה סטלבט. טוב, הוא קיבל 2 פס, 2 פאסינג, 2 דיפנסיב, 8 בלנס, אני מת. 2 בולד קונטרול ו-1 פיזיקל. אז השדרוג הבא הוא יהפוך אותו ל-87, וכשהשדרוג הבא אני צריך לנצח 4 לפי מה שאני רואה פה, להפקיע 3. בהצלחה עם זה. אנחנו 9-1. עוד 10 ניצחויות רצוף אני צריך, לא יודע איך אני עושה את זה, וואה, איזה קבוצה יפה. ידעתי ש... יאו, הרדי, איזה יופי של הצלה, ישין, אחי, אתה טוב. אתה טוב, ישין, אחי, אתה טוב. יואו! אימאלה. אכלתי אותה, אחי. תזיז. יואו, אחי, הישין הזה הכי טוב במשחק. נו, באמא שלך, תפקיע את זה, בבקשה. אמבפה. לא נכנס לי. פנדל. איזה טריירדים, אחי, נו. ג'י ג'י. נזכר להיכנס הכדור, אחי. זה באסה. פרנק אחד ירד מהפרק, אנלאקי, קורטואה בשער, חאג'י, רודריגו, אברץ. מה זה אברץ הזה? אני מזהק עם אברץ באוגוסט. אומייגוד, תודה, אחי, אוהב אותך כס מותגים. האם עוד אחד ייתן לנו את היצחון? קורטואה בשער, לוסיו, מקללה, ג'ינולה, אמבפד. וואו, איזה קבוצות יש לאנשים פה. מה אני רואה? מואו! תשמעו איך הוא אכל את זה, אני אין לי מושג. הוא שחקן מטורף. תוכיח רוקר. וואו, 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 תרחיקי, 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 בראבו. מה אני רואה? לאט חיכס לפני, אם זה נכנס לפני זה הגול הכי טוב שלי השנה. לאיפה השוער? לאיפה הוא הלך אחי הבעלם? Let's go, יש לנו פה פאורז, יש לנו פה רייג', let's go! אז זה הסרטון להם, אנחנו 11-2 במסע, בסרטון הבא נסיים את הפוד צ'מפיונס ונפתח את הפרסים. אם נהניתם, קפץ לכם פה סרטון עכשיו, שאני בטוח שתהנו ממנו גם, אז אם בא לכם תחצו פה ותראו אותו.